זה יגדיל את היבלות שלכם! זה יגרום לילדים שלכם להתווכח בחוץ! זה ימחק את כל החרטות שמאשירות אתכם ערים בלילה! אני יודע שפיקפקתי בכן, אבל זה ממש עובד! אני חייבת להודות, הופ-הופ! אתה ממש השתפרת בזה! תודה לך, אלמה הצעירה! חבר'ה! השתמשנו בכל החומר, לא נשאר כלום! לא! אנחנו קרובים כל כך! לא נוכל להיכשל עכשיו! בואו נראה! בינגו! כן, זה בעצם זבל. זבל? או המרכיב הסודי של שבוי פלנטר! אני צריך עוד קצת וזהו. אולי קצת באלה. אתה בטוח בקטע הזה, הופ-הופ? או, אני בטוח, כולם מכורים. הם יקנו כל מה שהם קור להם. עכשיו תיכנסו פנימה, קדימה. כן, כן, תזרום. בואו להופ-פאפה. או-או. חברים וצפרדעים יקרות, בואו התכנסו! מהדורה חדשה מוגבלת של שיקוי פלנטר, רק 20 מטילים לבקבוק! 20 מטילים? אף אחד לא יקנה את זה! תודה רבה, דבושו! אני אתן את זה לתינוקת שלי! נו! הצלחנו? הצלנו את הדוכן? כמעט! צריך למכור לעוד פרייר אחד ונגיע ליד! אני אקח בקבוק, הופדאיה! סיידי קרוקר, הלקוחה הכי ותיקה ונאמנה שלנו! בדרך כלל אני מוצאת ששיקויים למיניהם הם ערימה של שקרים, אבל אם הופדאיה פלנטר אומר שזה עובד, אז זה ודאי. אני שומרת את מטבע הזהב הזה כבר הרבה זמן. אני חיכיתי להוציא אותו על משהו באמת מיוחד. בקבוק אחד, בבקשה. נגמר לנו המלאי. לא נכון! או, תודה לך, חמודה. לחיי הופ-הופ והפלנטרים. המשפחה הכי ישרה בשוק האיכרים. אפילו אני הרגשתי את זה. לחיי הפלנטרים! לא! מה נכנס בך, הופדאיה? זה לא שיקוי בריאות, זה זבל! רבותיי, אני ממש מצטער, לא התכוונתי להזיק, רק ניסיתי להציל את הדוכן שלי. הם מוצאים את שיקוי הזבל! חפי, די זבובים! בסדר? לא ממש. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.